זה מחמאה. איך. יודעת שממש התחלתי להיגאל מזבובים? היום נחת לי זבוב על הציפורן, ככה, יואו, אני זוכרת את זה, זה בא לי. זה היה סודי. למה את נראית ככה? אני נראית כאילו את פליטה. בערב יש לך מה לצעוק? זה בריזה? כן, טל. ומה אני עושה? אני נוהגת, מי נוהגת? היא נוהגת. אבל אני מקבלת רכב. אני לא יודעת איזה. הוא לבן, זה מה שאני יודעת. ירדנית זה לא בשבילנו. הוא צפוני מדי. זה טבריה. קצת... עוד איזה חצי שנה נגמר לענת חדש. אני שנה לסיים. אני החלטתי לא דיבר שנתיים יותר. המורה שלי היה... מה את מגזימה? כן, אני חושבת... למדתי חצי שנה. אם אני הייתי מוציאה בזמן... מי זאת? מרדכי טפלבוי? קוראים לו? קוראים לו יהודה? כן. אז מה הקשר מקס? יהודה תראה. זה ארסי. הוא נראה לך בתור יהודה? הוא ספציפית נראה לך יהודה ולא מקס? יאללה, תשאלו אותנו דברים מעניינים. אתמול שאלו אותך מה דברים מעניינים ואת לא התקדמת. עד אני חזרתי לך משהו ולא ענו לי ועוד פעם. מה יש לשאול על דודי? כאילו, תחרנו את הנושא, חברים. מה? תקדמו? Iban, mata. Nggak boleh. Pulang tidur. Banyak buah muria. 10 nah 30 beli. 1 bulan. Ini pengre resio ini. אני גם רוצה. ואנחנו צורכים לו... גם לשם יש! שמות הזויים. חנה אוסלו, יולדת, בשעה טובה. איזה שיקורות היו. אני לא הייתי שיכורה. נהנתם קיצור, חוויה. אבל לא באת. נחמד. לא מצחיק אותם. גם סלחתי למקס על כל מה שקראתי, זה קרה ב3 כזה, גם כזה קרה ב3:30. יש לך אקנה? לא. לא. יש לי... למחזור יוצא לי חצקון. כמו אמא שלי. כן. אבל קשוח. מה, גם עם גלולות? אני גם את זה לפעמים. אין לי חצ'קונים. זה הורמונים. אתה יודע איזה חצ'קון גדל עדיין על המטח? ראיתי? תראי, את רוצה להראות להם? חבר חדש.
אנשים שלחו לי את זה? שמה? באמת? כן. הייתי בזקימה. כמה בא לי לטוס, לאן אפשר? זקי עוד פעם. מה, יחזיר לנו את הכסף לטוס שוב. אופיר, בואי נטוס אנחנו. אני לא יכולה לטוס, אני מגייסת. בואי נרד לאילת. בואו, שבוע הבא. בואו נלך לדנית. אין לי כסף לזה, מה מזהו. מה, באר שבע? שבוע זה נגמר. באר שבע לא כן, נוצר. אבל באילת אי אפשר. לאילת אי אפשר. למה? אי אפשר, לא תיקרא, תעשי אותה. אילת לא כזאת יקרה. בוא'נה, אנחנו הסכמנו דירה לאיזה 8 אנשים באיזה 2,000 שקל, מה קורה לכם? איזה 2,000 שקל? כל אחד שם 600. 900 בסוף. 900. עם אוכל ועם הכל. לא, 900 שם. ממש לא, 900 רק על הדירה. איזה 900? מה זה? 900 על הדירה. אלון עולה שם. אז שילמתם 900, ואז אני ועוד 2 הצטרפנו וזה ירד משמעותית. לא, פשוט הלך על האוכל. אבל האוכל לא נכלל ב-900. 900 זה עלה. כי את יודעת למה על ה-900? כי אתם הייתם צריכים לבוא ואז אמרתם שאתם לא באים, אז שילמנו אנחנו יותר. כן, זה לא 900. מכל 10 אתם באות, כן. איזה טובות. חמל? כן, גם. איפה? Lipat